שלום, יש לי העונג להציג את חברתי הטובה, שכבר די הרבה שנים אנחנו רצות והולכות ביחד, משתדלות יותר מפעמיים בשבוע, לא תמיד זה מצליח לנו, וברוב הפעמים שאנחנו הולכות ביחד ומדברות הרבה, אנחנו מדברות לא פחות ממה שאנחנו הולכות, אנחנו מדברות גם על רז. ולאורך השנים אמרתי לרחלי דוד, חברתי שמוצגת בפניכם פה, שאני ממש ממש חושבת שהיא צריכה לספר את הסיפור של המשפחה שלהם ושל רז לעולם, כי אני חושבת שיש בו הרבה השראה ויכול להביא תועלת להרבה אנשים. אז רחלי, ממש שלך. אוקיי, אז שמי רחלי, אני אמא של רז. רז הוא בחור מקסים עם מגבלה שכלית התפתחותית, שמאובחן עם תסמונת ה-X השביר. התסמונת הזו היא תסמונת גנטית שגורמת לפיגור שכלי ואוטיזם, ובשיחה הזו רציתי לשתף אתכם לגבי התמודדות עם קשיים שחווינו לאורך השנים, לגבי החשיבות לא לוותר על השאיפות והחלומות של ההורים, וגם על החשיבות להקשיב לרז ולא רק לעצמנו. אז בבקשה. אני אשאל אותך שאלות קטנות שהן הנקודות שבאמת גרמו לי לחשוב לאורך השנים שמה שיש לך להגיד מעורר השראה. אז דבר ראשון שרציתי ככה לשאול אותך, לאורך השנים יש לנו לשתינו דיון על המילה משבר. אני רגשנית מביאה לך כל מיני משברים, ואת אומרת לי, משבר, זה מילה בעייתית, אוקיי? אז אני רוצה, אם אפשר, שתספרי לי קצת על נקודת המבט שלך על משברים. כן, כלומר, אני לא מאוד אוהבת את המילה משבר, ומאוד משתדלת לא להשתמש בה לאורך השנים, ולנסות להגדיר את זה קצת במילים אחרות, כמו למשל התמודדות עם קשיים, או צומת קבלת החלטות, או זה הזמן שרז מכריח אותנו לקבל החלטות, משהו בסגנון הזה. ואני אספר איזשהו סיפור, שהוא סיפור מכונן מבחינתנו, מבחינתי ומבחינת עופר בעלי. רז אובחן בגיל 1.5, היה לו איזשהו עיכוב התפתחותי, והתחלנו לעשות איזשהן בדיקות, והיינו אצל רופא התפתחותי, ואצל גנטיקאי, ומהר מאוד הבחנו את ה-X השביר, ורז הוא הבן הבכור שלנו, ויום בהיר הודיעו לנו שהבן שלנו הוא ילד עם פיגור שכלי, והיינו ממש בשוק, באבל. הזמנו משפחה וחברים לבוא אלינו הביתה, ממש סוג של שבעה, כלומר ממש לא ידענו מה לעשות עם עצמנו, וכמובן רז היה איתנו בחדר ליד, אבל האווירה בבית הייתה באמת אווירה של עצב מאוד מאוד גדול. ואחרי כמה ימים, אולי שבועות של עצב ובכי והתאבלות, בעצם התעוררנו שנינו לפנות בוקר, עופר ואני, וממש קיבלנו החלטה, אמרנו לעצמנו, זה לא עוזר מה שאנחנו עושים עכשיו, זה לא עוזר לנו, זה לא עוזר לרז, אנחנו חייבים לקבל החלטה שתהיה לנו משפחה יפה, שתהיה לנו משפחה טובה, שיהיו לנו חיים טובים, ואנחנו צריכים את זה בשביל רז ובשביל הילדים הבאים שלנו, וכמובן בשביל עצמנו. וההחלטה הזו הייתה החלטה מאוד קרה, מאוד יבשה, מאוד לוגית. כמובן שאי אפשר היה ליישם אותה למחרת בבוקר, זאת אומרת זה איזשהו תהליך, אבל ההחלטה הזו הייתה החלטה מכוננת שלאט לאט הוציאו אותנו לחיים טובים ורוב הזמן שמחים. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, דוגמה של מסגרת חינוך. תמיד עם ילדים עם צרכים מיוחדים, במיוחד יש התלבטויות לגבי
מסגרות חינוך, וכשרז עלה לכיתה א', אנחנו החלטנו לנסות לשלוח אותו לכיתה קטנה, לכיתה מקדמת, בבית ספר רגיל, בבית ספר השכונתי שלנו, ומאוד רצינו שהוא ישתלב. מילת המפתח הייתה שילוב, גם אז, גם היום. מאוד רצינו שהוא ישתלב, בכלל לא רצינו לשמוע על החינוך המיוחד, ובאמת עשינו כל מה שיכולנו, וזה החזיק מעמד 3 שנים, ובקיץ בין כיתה ג' ד', רז בקיץ, בחופש הגדול, למרות שהוא היה ילד פחות מילולי ופחות מתקשר ולא מצליח להסביר בדיוק מה הוא רוצה, בטח לא ברגשות ובדברים מורכבים, והוא התחיל ממש